איך אני אמורה לקום בבוקר ולדעת שארבע וחצי קילומטרים מקיבוץ בערי, בעזה, יש אנשים שזה לא נגמר בשבילם. בשבילי זה נגמר אחרי 12 שעות, כי היה לאן להוציא אותי. אני בים המלח. מי שמדבר על נקמה, תתביישו. יש הרבה כאב, זה נכון. אני, אחרי כל מה שעברתי, כל כך הרבה כוחות אני מאבדת בכל פעם שאני שומעת את המילה נקמה. מה שאני עברתי, שאנשים יעברו את זה ולא יהיה מי שיוציא אותם? אי אפשר ככה, אי אפשר ככה, ולא, אי אפשר עוד פלסטרים. שואלים אותנו כל הזמן, אתם חושבים שתחזרו לקיבוץ אחרי זה? אתם חושבים שתחזרו לגור שם? בלי עוד הגנה, בלי עוד חיילים, בלי עוד זה? אל תגידו לי חיילים, אל תגידו לי הגנה, תגידו לי פתרון מדיני. כבר שנים אנחנו מבקשים פתרון מדיני.